בעוד שהקו הירוק ברובו הגדול עובר בכלל ממזרח לירדן, ממזרח לחולה. פגז אחרון התפוצץ ושתק, עטפה הדממה את העמק. ילדה בגדול יצאה ממקלט ואין בתים עוד במשק. אמא היה לנו בית ירוק עם אבא ובובה ושסר. הבית איננו ואבא רחוק, אמי את בוכה או צוחקת? הביתי למעלה, ביתי אל ההר, ההר שהיה כמפלצת. עוד יש תותחים ילדתי על ההר, אך הם מאיימים על דמשק. הביתי למעלה, ביתי לגולן, שם יש חיילים אך להבן. בגלל מתקעים של כחול ולבן, בוחן וצוחק שם גם אבא. יהיה לנו בית ירוק ילדתי, עם אבא ובובה ושסק. ולא עוד אימה ילדתי ילדתי, ביתי את בוכה וצוחקת. שקיעות באדום ודריכות בזהב, פוגשות בירוק ובמים. ובלי תותחים של אויב על ההר, יוריד עוד העמק יפלאים. צורם הירדן מתפתל כשיקום, פריחה את העמק נושקת. ואיש לא יסב את מימיו לאחור, בקטי את בוכה או צוחקת. צורם הירדן בין גדות יעבור, פריחה את העמק נושקת. ואיש לא יסב את מימיו לאחור, ביתי את בוכה או צוחקת? ביתי את בוכה או צוחקת? מעלינו אפשר לראות שתי שלוחות של החרמון. השמאלית יותר היא כתף סיון, באמצע רואים ואדי מאוד מאוד עמוק. הוואדי הזה זה נחל סיון, מה שקראו הר דוב, הפתח לב בחום מזרח. אפשר לראות את כתף סיריון, אפילו ניתן להבחין למען השעה במצודת נמרוד. ולא עוד אימה, ילדתי, ילדתי, ביתי את בוכה.